בונית יפה, וזה גיבור, גיבור אתה רוצה לשחק מקום? בוא, בוא נעשה בוקסים, הוא משחק יפה. גיבור, בוא, בוא, פוחד, בוא, בוא נעשה. אך אתה יודעת איך הוא משחק? בוא נגיד, משחק, בוא נעשה. גיבור, בוא נעשה להמיץ לי, בוא, בוא נעשה מקום. אתה רוצה לעשות בוקסים, בוא נשחק, מאמי. בוא, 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 קושיטה יפה, בואי נראה. בוניטה, בואי גם את. בואי, הנה, הנה, בואי. בואי יפה שלי, בואי. בואי, בואי, בואי. בואי, בואי. איפה קרות בשמחה שלי?